פוליטית קשה מאוד לעשות את הדבר הזה, משום שכל עוד בפוליטיקה הם מהווים פקטור מכריע ומאיים אפילו בהפלת הממשלה, אני מעריך שאני יכול לרצות מפה עד להודעה חדשה, אבל זה הרבה לא יעזור. זאת אומרת, בפוליטיקה לא החרדים רוצים לעבוד והממשלה עוצרת את זה? לא, תשמע, זה שאלה שלך, זה שאלה של מגוחכת, לא אמרתי דבר כזה, אלא אמרתי ש הלו, במגזר החרדי, זה לא סוד בשלך שעובד על פי רב, הוא נע על פי רב, הוא לא, זה לא מה שאתה עושה. אתה עובד על פי רב אחר, הוא עובד על פי הרב שלו, ומה שאומר הרב שלו. וזה לא בדיוק סימפתי לקום ולעזוב היום את הכולל, או לעזוב היום את הישיבה, ולהתחיל ללכת ולהיכנס למעגל העבודה.